כל מבשר, מבשר ואומר. הרב אהרון, איך עולים במדרגות ההשתוות הצורה? שאלה טובה. כל פעם שאדם מקיים תורה ומצוות ומכוון לדבקות, למטרה, שזה התורה, הפנימיות התורה כל הזמן מדברת על זה, אותה נקודה פנימית, או רחל אמנו שהיא הנקודה שבלב, בהתחלה היא נקודה, לא מרגישים אותה. כיוונתי נגיד, העברתי שיעור עכשיו, כיוונתי 95% לכבוד ו-5% לפנימיות, אבל ה-5% האלה פעם באה הם יהיו 6%, למה? כי אני בתוך אווירה של קדושה, הפנימיות מדברת איתי כל הזמן על להשפיע, המאור שבמחזירו למוטב, הסביבה דקדושה משפיע, אז יש באדם שכל, רגש, דמיון ורצון. אז משתמשים בכל הכלים האלה, עם הכוונה למטרה לדבקות בבורא, וכל פעם הנקודה הזאת גודלת, וככל שהיא גודלת, זה מה שהוא כותב, תקוף חפי מדרגות, עולים במדרגות הרוחניות. אבל יש שלב שעד שאתה לא עובר אותו, כאילו אתה בהסתר מאוד גדול, זה נקרא הסתר כפול מהעולם הרוחני, שזה בהתחלה, שאדם מאוד מאוד בגשמיות, הוא לא מרגיש בכלל אלוקות, רק נצנוצים. אז צריך לשבור את זה, זה נקרא לעלות לעולם העשייה הרוחני, ואז הוא גם מתחיל להרגיש את הנקודות האלה שהוא עולה בהן. אבל זה באמת עבודה, לכן כל יום מתפללים, כל יום קיימים מצוות, כדי שנשתפר בכוונה של השתוות הצורה. וכאשר נשתפר בה, אז נזכה לאילן פורה וראוי, לעץ חיים, אילה מחזיקים בה, ובעזרת השם נעלה, וזה גם תפילה, זה הרבה דברים ביחד. אוקיי, זה לא רוצה לצלצל, מה? לא, אתם המשגיח, אוקיי, נגמר הזמן.